מה מחודש? מי יודע. מי יודע. דיברנו בתחילת התוכנית על נבו שלנו שכבר 7 חודשים או 8 חודשים בעצם לא ראה בית. הבן שלי גם כן חצי שנה נתן באהבה. והרבה מילואימניקים. ועוד המון מילואימניק שעצרו לימודים, עזבו את בתי העסק, לא נכחו בלידת הילד שלהם, לא ראו את הילד שלהם חצי שנה כשהוא נולד, ואת החודשים הכי מרגשים בחיים של ילד. כמובן אנשים נשארות בבית עם אתגרים וכו' וכו'. ואנחנו רוצים לדבר עם 2 מילואימניקים, באמת גיבורי ישראל, שמאפשרים לכולנו להיות פה בכלל ולדבר, ולשאול אותם על ההתמודדות שלהם עם הסיטואציה הזאת. אייל גיא הוא סטודנט להנדסת בניין וסמ"פ במילואים. שלום אייל. טוב. לצידו ניב ברוורמן שהוא לוחם מילואים בפלוגה המסייעת בגדוד 812, סליחה. ושניכם, אייל, כמה זמן נתת מילואים? 230 יום עד עכשיו. וואו, זה 7 ומשהו חודשים. כן. וואו, זה המון. מטורף. ואתה ידידי, ניב? אנחנו ביחד באותה פלוגה. למעשה קפצנו ב7 באוקטובר ל5 חודשים בגבול לבנון. לאחר מכן הייתה לנו התאקלמות קצרה בבית. 5 חודשים קומפלט, בלי זה. כן. 5 שבועות בבית, התאקלמות מאוד קצרה, ונקראנו שוב הפעם לעזה. מטורף. 75 ימים. וואו. והנה עכשיו עוברים 5 שבועות, נסיים 5 שבועות של התאקלמות, ופעם נוספת ל60 יום דרומה. יש עוד פחות מחודש. כן. באוגוסט. אייל, בן כמה אתה? אני בן 30. וניב? 36. ניב, לניב נולד ילד. אז בסבב הראשון, כן, שהייתי בגבול הצפון. היית בלידה? אשתי, עוד שהייתה הריונית, העבירה דירה לבד, ילדה ילד מקסים, לביאה אמיתית, הילד הראשון. הילד הראשון? כן, הבכור. ואני הגעתי אחרי הלידה לבית חולים. לא היית בלידה. לא הייתי בלידה. ברית הצלחת להשתתף? ובברית התעקשתי, עשינו את כל המאמצים, ובברית הייתי, כן. אבל את כל החצי שנה הזאת של ההתפתחות שלו, והצעדים הראשונים, וכמובן הלילות הראשונים שהם קשים, בטח היו לאשתך, החודשים הראשונים מאוד קשים, אנחנו יודעים, היא עברה לבד, ואתה לא היית שם כדי לא לתמוך, לא לסייע, וגם לא לחוות את האירוע המרגש הזה. יש אתגרים גדולים מאוד, גם אם זה בתא המשפחתי, גם אם זה מול העבודה, המעסיקים. אני חייב לציין שהמעסיקים שלי מדהימים, פטריוטים אמיתיים, אבל לצערי זה לא אצל כל חבריי לפלוגה. ההתאקלמות שלנו, ההתאקלמות היא קשה, אנחנו בסבבים מאוד מאוד ארוכים, ותקופות קצרות מאוד של התאקלמות באזרחות. ממה אתה מוציא את לחמך? במה פרנסתך? אני עורך דין. ואתה עכשיו, אני מניח, אתה שכיר או בעל משרד? אני שכיר, אז עוד פעם אני אומר, המעסיקים שלי מדהימים, פטריוטים אמיתיים, והם תומכים מאוד. אני יודע להגיד שאצלנו בפלוגה זה לא המצב אצל כל הלוחמים, ואנשים עוברים קשיים, חיפושי עבודה. אייל, אתה סטודנט, איך מצליחים להשלים את הלימודים? לא מצליחים כל כך. מה אתה לומד? הנדסה? הנדסת בניין. אני הייתי אמור השנה לסיים את התואר. וואו. כמוני כל הסטודנטים בפלוגה. אני הייתי אמור לסיים את התואר ממש עכשיו. אני לא אסיים אותו השנה, בתקווה שאני אצליח גם איכשהו שנה הבאה לסיים. העניין פה זה... מישהו עוזר לך לפחות בפיצוי של שנת הלימודים מבחינת... לא כל כך, זה... שכר הלימוד החזירו לך? קיבלתי הודעה שאמורים בהמשך להחזיר לי, אבל עדיין לא... אבל לפחות זה. לא, עכשיו התחילו לגרום לחיילים, במקום שזה היה אמור להיכנס בפעימה אוטומטית של שנת לימודים מלאה שהייתה אמורה להיכנס לכל חייל, עכשיו החייל צריך להמציא את הנתונים של כמה הוא משלם בשנה, להגיש את זה לצה"ל, זה יעבור בחינה ובהתאם ישולם לו. אף אחד לא יודע מתי. אבל מעבר לכסף, שזה כמובן... זה לא העניין העיקרי פה. ברור. העניין העיקרי פה זה א', ההתחשבות מצד מוסדות הלימוד. אני אישית לומד באוניברסיטת אריאל, אני מרגיש באמת שעושים את המקסימום כדי לעזור לי בצורה המינימלית. אבל זאת אוניברסיטת אריאל. היא די חריגה לעומת אוניברסיטאות אחרות, ממה שאני יודעת. כן, יש אוניברסיטאות, באמת יש לי אנשים שלומדים איתי במקומות אחרים שמקבלים יותר התחשבות, זה באמת משתנה ממוסדות הלימוד. העניין פה הוא גם הצורה שהעסק הזה מתנהל. איך מנהלים את צבא המילואים. אנחנו באמת רוצים להעביר פה מסר, מעבר לעניין שהלימודים שאנחנו לא מצליחים לסיים, מעבר לכל העניין פה, קודם כל,
המסר שלנו שאנחנו חזקים, וכל אוהב שאנחנו נפגוש, וכל פעם שנקרא אנחנו נתייצב, וכל אוהב שיעמוד מולנו לא יעמוד יותר. זה המסר הראשון. אבל הדבר השני, זה איך העניין הזה מנוהל. אתה מרגיש שזה לא מנוהל נכון? כלומר שאתם מקבלים יותר מדי צווים, יותר מדי שמים את המעשה על מילואימניקים מאוד מאוד מסוימים ושוכחים אחרים. 230, ועכשיו אנחנו עתידים לעבור את זה ימים. יש גדודים אחרים שמבצעים פחות ימי מילואים, הם סביב ה-150, 120, שגם זה מטורף, אבל בסדר, אנחנו מבינים את השעה, ועוד פעם, כמו שאייל אומר, כל מקום שיקראו לנו, כל משימה שיתנו לנו, אנחנו נעמוד בה בהצלחה, ואנחנו נבצע אותה. אין פה ספק שכולם נרתמים לעשייה. אבל מצד שני, אנחנו לא יכולים להפקיר את העורף אצלנו, אנחנו נלחמים בחזית, ואנחנו מוצאים, האישה מתמודדת עם אתגרים, בעבודה אתגרים, בלימודים יש אתגרים. קריירה שאנשים לא מצליחים להתחיל. אז איפה הכשל? כי מצד אחד אומרים, אנחנו נתייצב בכל מצב, שמעתי רעיונות דומים לכם בערוצים מקבילים, ושהם אמרו, המילואימניקים שחוקים, אין יותר רוח לחימה, אתם מציגים תמונה אחרת לגמרי, אתם אומרים, אנחנו נתייצב בכל מצב, ומצד שני, משהו במערכת לא עובד נכון. אתם יכולים לנסות למקד? אני אמקד לך את זה. תראי, אני לא יודע אם צבא הקבע או הצבא הסדיר מודע להשלכות של לזמן מילואימניקים. כן, אנחנו נבוא, וכן אנחנו חייבים לבוא, כאילו, זה השליחות שלנו. אנחנו נבוא, נתייצב ונבצע בצורה הכי טובה, אבל אני מרגיש, והרגשה כללית, שלפעמים צבא הקבע והצבא הסדיר לא מבין את ההשלכות של לקרוא לנו, מהשביעי לעשירי, אין לנו יותר, יש לנו במקסימום 5-6 שבועות בבית, זה הזמן המקסימלי שהיה לנו. הזמן התאקלמות שלך לחיים האזרחיים שלך, הוא לא כל כך קצר. אתה לא באמת מצליח לקדם משהו, לעשות משהו עם החיים שלך בזמן הזה. והצבא הקבע וצבא הסדיר לא כל כך מבין את ההשלכות של זה. העניין של הקריאה למילואים, לא יודע אם זה גאנט כלשהו או גרף כלשהו, צריך להיות מנוהל תחת המון שיקולים ומחשבה. אגב, אתם עובדים, כשיש לכם טענות ומענות מול מי? מול קצינת הקשר שלכם? מי הכתובת לפניות? אנחנו עובדים מול המפקדים שלנו, וכל אחד, אתה יודע איך זה ישראל, מנסים למצוא את הקשרים שלו. שהם בעצמם מילואימניקים, אני מניח. חלקם אין לנו הרבה זמן להתמודד עם כולם מילואימניקים, המח"ט למשל. המח"ט סדיר. בסוף זה מגיע למח"ט, המח"ט בחיים לא היה... המח"ט גם מקבל פקודות. המח"ט מקבל פקודות, וכמובן הוא גיבור, ואני לא מכירה אותו באופן אישי, אבל בסוף הוא לא מבין מה המשמעות שלהם כשהם חצויים בין האזרחות לבין הצבא, כי הוא השקיע בכל חייו. הוא לא מבין מה המשמעות שהם לא נמצאים בבית. לא בבית, שהם לא נמצאים בעבודה, שהם לא משלים את השנה האקדמית שלו. אייל פה אמר משפט מעניין, הקריירה שלו מתעכבת. זאת אומרת, בשנה הזאת שחברי המחזור שלו מסיימים את הלימודים, יוצאים לשוק, מוצאים עבודה. אמא, נדמה לי שהתפוצץ לי צינור בבית. הכל הלך. זאת אומרת... הגורמים הבכירים בצה"ל, אלה שמנווטים או מחליטים מי מתגייס ולמי לשלוח צו, הם לא מבינים מה המשמעות של מי שהוא לא חתם קבע, שהוא לא חי את החיים האלה. הם לא מודעים להשלכות הפרטיות שלנו. יש פה בן אדם שלא היה בלידה של הבן שלו, יש לנו אנשים שבתכלס אנחנו 230 יום, הם לא היו בעבודה שלהם 230 יום, מן הסתם שייכנס מחליף בזמן הזה. טורף. אין להם בהכרח לאן לחזור בעבודה שלהם. רגע, חשוב לי להסביר. אנחנו רוצים לשפר את התנאים האלה, כדי שצה"ל כולו ישתפר. זה לא, ברגע שאנחנו מרגישים בטוחים בעורף, ושאנחנו יודעים שהבית, שהעבודה, שהכל סגור, אז אנחנו נלחמים בחזית יותר טוב. עוד יותר טוב ממה שאנחנו נלחמים עכשיו, ואנחנו נלחמים מול. שמע, אני מכיר מקרה של איזשהו יהודי שהיה מצוי באיזושהי תביעה, סכסוך אזרחי עם מישהו, ופסקו שלו בפניו פסק דין, כי הוא פשוט לא יצליח להתייצב. הוא לא יצליח להתייצב. גם בבתי משפט, העניין הזה של בקשות אורכה לתיקים שיש, אז הצדדים שכנגד אומרים, חבר'ה, אנחנו צריכים להתקדם. וכן, בתי משפט צריכים להתמודד עם בקשות כאלה שאנחנו מגישים, לצערי, פעם אחר פעם. אגב, כלכלית, אתה הסתכרת סכום מסוים, אני מניח, בעבודתך. נכון. הצבא משפה אותך בכל הסכום? הצבא משלם, מי ששכיר, הצבא משלם לו את המשכורת, פה זה העצמאים יותר שנתקעו. העצמאים, היו לנו חבר'ה בפלוגה עצמאים, שבאיזשהו שלב אנחנו כלוחמים אמרנו, חבר'ה, תיצאו, לא אז, תיצאו. העסק קורס. ברור. נשים בבית, בסוף צריך להביא אוכל הביתה, וזה המצב. תשמע, חבר'ה פטריוטים נותנים את
מסכנים את חייהם, והמערכת צריכה לבוא לקראתם, אין מה לעשות. צריך להבין שאנחנו באירוע שכנראה ייקח הרבה מאוד זמן. המערכת צריכה לבוא לקראתה. לעשות חלוקה יותר הגיונית. המערכת צריכה לבוא לקראת עצמה ולדעת לנהל את הכוחות שלה ואת הגורמים בצורה נכונה, והדבר הזה של קריאה למילואים צריך להיות מנוהל בצורה מיטבית ותחת המון השקעה ומחשבה וניהול נכון, ויחד עם זאת, עם כל הפגיעה שלנו בבית, ויש אנשים שחווים פגיעה בין אם זה בקריירה, בתא המשפחתי ובלימודים. יחד עם זאת, אנחנו תמיד ניתן את המיטב ותמיד נילחם ותמיד נעשה את המקסימום, אבל באמת, העסק, אנחנו קוראים פה, למי שמעורה בפרטים ומי שידו משפיעה, שהעסק הזה צריך להיות מנוהל בצורה יותר טובה ותחת הרבה יותר מחשבה, ופשוט להבין את ההשלכות, כי אנחנו סך הכל רוצים להילחם בצורה הטובה ביותר שיש. יפה. וזה המסר שלנו, אנחנו חזקים. אייל גיא. שנייה, תום. צריך לשחרר את אייל ואת ניב. חבר'ה, קודם כל, לפני הכל, תודה רבה לכם. מצדיעים לכם. כל הכבוד לכם. אתם הגב של כולנו, ואתם המסד שכולנו עליו באמת נעמדים פה על רגליים חזקות, ואנחנו מעריכים את העבודה שאתם עושים ומעריצים אתכם, ומבקשים שתשמרו עצמכם ותחזרו הביתה. מזל טוב להולדת הילד, מה שמו אגב? איתי. כן. אז מזל טוב על הולדת איתי, ואני מקווה שתצליח להשלים את הלימודים בשנה הבאה, ובעזרת השם גם לצאת לשוק ולעבוד. ותשמרו עצמכם, חבר'ה. מאוד חשוב. תודה רבה. תודה, חבר'ה. ואנחנו מצדנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. חייבים.